מה עשית עכשיו? אדם, שחרר ממני טוב? הוא אמר לנו לא לקטוף מהאינטרנט. בסדר, מה נראה לך שאני נראית ככה בטבעי? אתה יודע כמה יבש כאן. אם הוא מעיף אותי מפה בגללך, אני לא אסלח לך על זה בחיים. בסדר, אני אחפש אחד אחר. אז מה את הולכת לעשות? לא יודעת, נראה לי שאני אצטרך להתפשר. אולי אני אוותר על התפוח. את יודעת שאם לא מטפחים את אור הפנים, הוא מתכמת. יש לי רעיון. ולי יש חוש טכני מצוין. מה זה? שים, שים קצת. וואו, זה מדהים. אני הכנתי. אני בגן עדן.